בית עוזיאל, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות מזמיני הערב, ברשות תורמי ותומכי הערב, ברשות הרב הגאון, הרב בנימין הצדיק, השם יברך אתכם, את כולכם, בכל הברכות שבתורה כולה, אמן. ככה ברשות הרב, ברשות המזמינים, נושא שבאמת שצריך לדבר עליו כנראה יותר, עם כל מה שקורה בדור הזה, כי מי שקצת למד, קצת קבלה, או מי שקצת למד דברים עמוקים שיש לנו בתורה, יודע שאחד הסימנים לדור האחרון זה הסימן של בריאות הנפש פגומה. זאת אומרת, הרבה הרבה אנשים תהיה להם נפש עצובה, נפש פגומה, נפש ירודה. אחד הדברים שכותב הזוהר הקדוש, יעבדו חמים צדיק, הוא כותב שכל המוציא זרע לבטלה, מיד קופצים עליו שדין ומזיקים, וקופצים עליו כל הרעות שבעולם. רבותינו אומרים, מה זה קופצים עליו שדים ומזיקים? הוא אומר, קופצים לו שדים בראש, מזיקים בראש, קופצים לו כל מיני דמיונות, שגעונות, עצבויות. בסופו של דבר, אדם שנופל בזרע לבטלה או בדברים שלא בקדושה, בסוף הוא נופל לכל מיני עצבויות. יכול להיות, אומר הזוהר, שבאותו רגע הוא שמח. למה? מה עושה את צררה? אומר לך, בוא, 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 תראה, תתגרה, בוא, תשמע, בוא תנסה, בוא תטעם, בוא תעשה. הוא מביא אותך לחום הזה שלך, שאתה בריא איתך, לעבירה. לכן אומר ראשית חוכמה, יש שני סוגי גהנם. יש גהנם של אש, גהנם של שלג. הגהנם של האש הוא לאלה שהיו חמים לעבירה. כשם שהיה חם לעבירה, כך הגהנם הזה כנגד. מידה כנגד מידה. ויש גהנם של שלג. כנגד אלה שאמרו להם, בוא נזמין שיעור תורה. בוא נלך לשיעור תורה. בוא נעשה חסד. בוא נעשה מצווה. בוא לא נלך לשם. בוא נשמר. בוא ואמר, לא, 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 לא. היה קר. לא, לא בא לי עכשיו. לא, לא עוד לי. הגהנום של השלג כנגד אלה שהיו קרים למצוות. הזוהר אומר, תראה איזה דור יהיה. דור של בלבולים, דור של שגרונות, דור של עצבויות, של חרדות. מאיפה כל זה נובע? אומר הזוהר הקדוש, מפגם הברית. תראו כמה דור שלם, רטלין, ציפרלקס, ציפילי, ציפיבלי, ציפי, אחות של ציפי. כל הציפו היא ציפי. רק לא להיות ציפורה. אבל ציפי... סבתא שלי ידע מה זה השטויות האלה. סבא שלנו ידע מה זה כדורי הרגעה, הרב בנימין. סבא שלנו ידע מה זה כדורי הרגעה. כל הדור הזה תחת השפעה. סבא שלי היה צריך שלום סמים. היום אנשים מעשנים להירגע, משוגע בראש. לא רק שיש לו שדים ומזיקים ועצבויות וחרדות, הוא עוד דוחף לעצמו חומרים שיהרגו לו את החיים. מאיפה כל זה מתחיל? אומר הזוהר הקדוש, פגם הברית. פגם הקדושה. יש ספר נקרא מחזה עיניים. שם הוא כותב על איכה גימל, גימל נון א', על הפסוק הוא אומר, איני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. אומר הספר, מה זה איני עוללה לנפשי מכל בנות עירי? הוא אומר, מה שמזיק ביותר לאדם זה מה שהוא רואה בעיניים. אלי, איני, העיניים שלי, מה עשו? עוללה לנפשי. למה הנפש שלך פגומה? תפסיק לראות שטויות. הנה גם לי יש טלפון. אני כותב פה את השיעורים שלי, אחר כך מדפיס, או לא הספקתי. הטלפון הזה מסונן, שמור. אני לא יכול, רק, לא רק שלא יכול להיכנס אם אני רוצה. גם בלי כוונה לקפוץ לי, שום דבר לא יכול. אני לא יכול. יש לי דברים שאני עובד איתם, כותב את השיעורים, מדפיס דרכם בבלוטוס, נוסע ב-GPS, בווייז, וכו' וכו'. אבל אני לא יכול להיכנס, אני לא יכול גם בלי כוונה שיראה לי, או יקפוץ לי. שום דבר. למה? כי אתם לא יודעים, או בעצם אתם כן יודעים, שכל העבירות והחימום והגירוי, והשטן שנכנס לאדם, נכנס לו רק דרך העיניים. ראשית חוכמה, רבי דוד אש כותב,
רבי אליהוד דוידא, שזה קודש קודשים, תלמיד של הקודש קודשים, רבי משה קורדברו, זה קודש קודשים, בעל ספר העלימה ותומר דבורה, קודש קודשים. הוא כותב שהשטן בא לקחת את האדם עם חרב שלופה וכול העיניים. למה? כי המיטה שלך הגיעה בגלל העיניים שלך. הגמרא מביאה, 99 מתוך 100 מתים הגיעו לבית העלמין לקבורה בגלל עין הרע. מה, ידעתי שיש על העין. אין, ידעתי רבנו, אתה מפגר. אתה צריך באמת ציפר, ציפי לי. לא, זה לא כוונת הגמרא. הגמרא אומרת 99 מתוך 100 שהגיעו לבית העלמין מתים בגלל העין הרע. זה לא כי יש עליהם העין הרע. זה כי העיניים שלהם ראו רע והסתכלו על אחרים ונהיה להם רע שטוב לאחרים. או שהם ראו דברים אסורים. על זה הם מתים בבית העלמין. מאיזה עין מתו? עין הרע. למה לא כתוב? למה עין הרע? כי הוא היה מסתכל בעיניים מה שאסור. הוא היה רואה דברים שאסור. גיל האוף שלי. הוא היה רואה דברים שאסור לראות. הוא היה מסתכל לאחרים ושואל, למה יש לו ואין לי? מרוב הקינה והצרות עין, שהוא לא מסתפק במה שיש לו, ושהוא מקנה ורע לו. מעין הרע שלו על אחרים הוא נפטר מוקדם. הגמרא אומרת, כותבת לנו הגמרא הקדושה, כל שהניה יפות אינה צריכה בדיקה. יש לך אישה עם עיניים יפות? טרטטם, טן, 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 טררם, כל ססון וכל שמחה. וואלה רבנו, אם זה ככה זכיתי. עיניים ירוקות דבש רבנו, ירוק כמו נחל הירקון. איזה תיאורים, אם זה ככה, היא כנראה יש לה מלא לכלוך שם, איזה ירוק, לא הבנתי נחל הירקון. לא, אומר לי רבנו, כחול תחלת, ים, משהו, פתיל תחלת רבנו. אם זה ככה אני מתחתן מחר. לא, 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 צדיק שלי. אתה לא הבנת נכון את הגמרא הקדושה. הגמרא כותבת, כל שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. רבנו, באמא שלי, בוא תראה אותה. אח שלי, באמא שלי, אתה צריך אשפוז. אם אני צריך רבנו, אתה צריך פי שתיים. איזה חצוף, למה ככה? למה אני מה רבנו אומר, אני מקשיב. וואי, איזה צדיק אתה. אני שמעתי הרב בנימין אמר את זה, הרב בנימין הרב שלי. וואלה, זכית קודם כל שיש לך רב טוב. בן פרוטין זכית שיש לך רב קדוש. אבל אתה לא הבנת מה הוא התכוון. הבנתי, הוא אמר לי בשיעור, אם יש לך אישה עם עיניים יפות, תתחתן, לא צריך לבדוק אותה. מה עשית? הלכתי להביתה, אמרתי, את תנסי לי, קראתי ברך. אתה צריך, עשן. נשארת לסוף של הפירוש של הרב בנימין? לא, הוא אמר, אם יש לה עיניים יפות, לא צריך בדיקה, מה אני צריך לשמוע? הוא אומר, אתה הבנת למה הוא התכוון? כן, אם יש לה עיניים יפות. ואיך העיניים שלה? יפות, בן פרוט אומרת הגמרא, מה הכוונה כל שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה? גיל? אם יש לה עיניים טהורות, נקיות, שהם לא ראו לכלוך, שאתה אומר בבסלי יפה, למה הוא יפה? מה, הוא ברד פיט? לא, הוא פשוט קדוש. שאתה אומר לי על צדיקים יפים, קדושים, למה אתה אומר שהם יפים וקדושים? כי הם קדושים, שקדוש זה יפה. כל שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. אם העיניים שלה טהורות, לא רואה עריות, לא מסתכלת באייפונים, בזנות, לא מסתכלת על בחורים אחרים. אך, מה זה זה? מה זה זה אישה? יושבת עם בעלה אומרת, וואי, איזה חתיכו. באותו רגע חתיכות. להתראות. אישה אומרת על גבר אחר חתיך, לא מתביישת, זה כבוד האישה. עד כדי כך, הזולות הזאת נכנסה היום למצב שזה נורמטיבי. איפה העיניים שלך הולכות? מה נהיית השם? עיני השם משוט... מה, את משוטטת בכל הארץ? מותר לך להסתכל? אז מה זה הדבר הזה? אבל יש את העיניים כחולות, רבנו. נו, אז מה? הן יפות חיצוניים, לא יפות פנימיים. אני לא רוצה לרמוז לכם ברמז, אתמול הייתי פה לא רחוק ממכם באיזה מושב.
אצל משפחת תורג'מן. והיה שם איזה זמר, לא אגיד את שמו. והמשפחה והזמר הזה מאוד חברים. זמר מאוד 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 מוכר בארץ. אז אמרתי לו, שתדע לך ששלחו לי סרטון שלך שאתה אומר שאני אביא רק אישה דתייה. אז אמר לי, כן, חשוב לי שתהיה דתייה בפנים. שבפנים שלה היא תהיה דתייה 100. אז אמרתי, תראה, אפילו הוא מבין שהדתיות היום צריכה להיות בפנים 100 ולא בחוץ 100. כי יותר חשוב, זה רומז לו באוזן מי הזמר, וואלה, אתה, וואלה, תדע לך איך רמזת לו באוזן, קלעתי אותך, קלעתי אותך, אתה קלעת בומבה. וואלה, והוא יושב ואני אומר, הוא אומר לי, אני התכוונתי לדתייה בפנים, קודם כל, הכי חשוב. ואמרתי לו, אתה לא יודע כמה אתה צודק. להיות דתי זה הבפנים, במיוחד עם הדתיות שיש היום, דתיות לפי דעתיות, עם כל מיני עטיות, עם מלא טעויות. דתייה אמיתית עם עיניים יפות, זה עיניים קדושות, טהורות, שלא מסתכלת בחוץ, מסתכלת רק עליך. מי הכי יפה? בעלי. 148 קילו, כפרה על כל שומן שלו, זה שומן ליה. מה את אומרת? הוא מרובע, נו, אז מה, גם הקוביות מרובעות, וכולם הולכים לשחק בהם, אני מתה עליו. מה, וההורים השרירים, סתם נפוח, סיכה הכל מתפנצ'ר לו, אין כמוהו. למה? שתי עיניים טהורות. מסתכלת רק על בעלה. אומרת הגמרא, אתה רוצה לקחת אישה לחופה? הרב בנימין יודע את זה. הרב בנימין מלמד את זה. אתה רוצה לקחת אישה לחופה? אתה רוצה אותה בלי בדיקה? היום קונים אותו, עושים בדיקה, שסי, טמבון, זה וזה, מכה, מכה בזה, מכה מאחורה, מכה מקדימה. אתה רוצה להיכנס לחופה ב-100% בלי בדיקה לפני? אין בעיות, לא מנוע, לא גיר, לא שילדה. 100%? תבדוק כמה העיניים שלה נקיות. תבדוק כמה היא תאירה את העיניים שלה. לא משנה מה היא עשתה, איפה היא הייתה. היום העיניים שלה נקיות, אם העיניים שלה נקיות, לא צריך בדיקה. אם היא מסתכלת רק עליך, לא מסתכלת על זדות זרים, לא מסתכלת על אחרים, לא מעניינת האחרים, לא מסתכלת על גברים אחרים, לא מסתכלת בטלפונים, לא מעלה סטטוס, מקבלת קקטוס, לא צריך. אל תעשה בדיקה. יאללה, יאללה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדעת משה וישראל, סלמת. אומרת התורה, כל היהדות, כל הקדושה שלך, תלויה בדבר אחד. ליבה, הלב שלך, והעיניים שלך, תראה סרסור. אתה רוצה לדעת מאיפה כל העבירות? מאיפה כל הרצון לעבירות? אומר השם, מהלב ומהעיניים. כל מה שאתה הולך לפגום, ואתה הולך לעשות ולגעת ולטעום ולנסות ולעבור עבירות, כל זה בא מהעיניים שמיד מורידות ללב. ושהלב רוצה, העיניים כבר לא קובעות. אבל הרב, מה יש באייפון? מה יש באייפון? רק תסתכל על הצורה של הסמל של האייפון, תבין כמה אתה הולך ליפול. מה הצורה? תפוח נגוס. מה זה תפוח נגוס? אמנם זה לא היה תפוח שם בגן העדן, אבל האדם הראשון נתן ביס בה, השתבח שמו לעד חווה, אמרה לו, בוא, אתה רואה את העץ הזה? תוכל. האייפון זה לא סתם קוראים לזה אייפון, זה אותיות ניוף. אם אתה מחזיק טלפון והוא לא מסונן ולא קשר, אל תספר לי סיפורים. אני לא מסתכל, מה פתאום, אני לא נכנס. זה יכול לקפוץ לך, ישלחו לך, ישגעו אותך. אין אפוטרופוס לעריות. הכל מתחיל מזה. הכל מתחיל מזה, בסוף אתה מגיע לפגם הכי גדול והכי, האבון הכי חמור בתורה, פגם הברית. אחר כך אתה בא לשיעור שלי, אתה בא לרב הקדוש. הרב בנימין, אני קצת מבולבל. הרב, אני קצת... הבאתי חשק ללמוד תורה, רבנו. מה קרה? למה? הוא יודע למה. למה הזוהר אומר, אם אדם תש כוחו מלימוד תורה, אם תש כוחו מלשמוח, אם אתה רואה שאדם איבד ערבות בתורה, אומר הזוהר, סימן שהוא נפל מרמת הקדושה שלו. יש לו פגם הברית, יש לו פגם בעיניים. הוא כבר לא חושב על הקודש. הוא כבר נופל לחול. הרב, אני קצת מבולבל, תפסיק לראות שטויות. הרב, אני עובר תסכולים, תפסיק לפגום בפגם הברית. ברגע שאתה מוציא טיפה אחת לבטלה, דע לך, שדים ומזיקים קופצים עליך. אני לא רואה אותם, רבנו. אתה לא תראה אותם, אתה תפגוש אותם עוד מעט.
רק עד שתפגוש אותם, הם ייכנסו לך לתוך המוח, לנשמה, לנפש, ירסקו לך אותה. למה? כי אתה חושב מלוכלך. הרב, כן, אני גם מרגיש כזה, כאילו, לא, לא, לא. נכון. למה שאתה יוצא מהמקווה, אתה מרגיש טהור? כי המקווה זה מקור, זה, אתה מתאר שם. אתה מרגיש חדש. אם אתה שומר על הברית, גם אם אתה לא טובל, אתה תרגיש כמעט חדש. נכון שמקווה תמיד מחדש. המים האלה מתארים. אבל אם לא תשפוך מעצמך טיפה של בטלה, אתה תמיד תרגיש טהור, כאילו אתה יוצא מהמקווה. אתם חושבים שזה נושא מצחיק ביהדות? זה נושא של מה בכך ביהדות? בית עוזיאל אהובים שלי. זה לא עוד נושא, זה לא נושא, זה הנושא. כי כל המחלה של הדור, כל הכדורים, כל התרופות, כל הסמים, כל השיגונות, כל מה שאתם רואים היום לאן שהגענו עם נפש פגומה, בלבולים, חרדות וזה, מגיע מהפגם של פגם הברית. אז מה הרב, אני אישה, מה לגבי אישה שרואה את השיעור הזה עכשיו, איזה פגם יש לי? ברור שיש לך. אם יש לך תמונה באיזה מקום, ובגלל התמונה שלך יצפו בך ומישהו יערר ערעור עבירה, או דבר עבירה שאליו הגיע בעקבות הערעור, והוא קרא לו את מה שקרה לו, המקרה הזה שקרה לו, בגלל מה שהוא ראה אצלך, את אשמה בפגם הברית שלו. שנאמר, לא תשים מכשול בפני עיוור. אבל זה עיוור, רבנו. פה נאמר על עיוור שהולך בדרך לא רואה את הבור. אומרת הגמרא, לא תשים מכשול. אומר, אין יעקב רבי יעקב חביב, מביא שם את כל המפרשים על הגמרא. אומר, לא תשים מכשול בפני עיוור. מה הכוונה? לא תשים מכשול בפני אדם שמרוב שיראה את הפריצות שלך, הוא יתעוור ושם הוא ייפול. לא תשים מכשול, תראה, תחבר את זה ביחד, לא תשים מכשול כתוב, נכון? לא תשימי מכשול בפני הגבר שהוא מתעבר, הוא רואה משהו, הוא לא רואה משהו אחר. אז אם תראי לו את מה שהוא לא אמור לראות, הוא יתעבר והוא ייפול. מי יפיל אותו? את. אה, אילו זה יש לי בלבול עם הרב? כנראה שכן. מאיפה אתה מביא את זה? תורה. מה שאת רואה מנשקת, מה שאת הולכת תורמת, מה שאת מזמינה, מה שאת אוהבת, מה שאת מתה עליה, ואת מתה על התורה. אם את אוהבת תורה, תדעי. כל הפגמים בעולם שבסוף מגיעים לפגם הנפש, המחשבה, התרדות, החרדות, זה התאית ונפלת במרות, מחשבות ומעשים ודברים וכל מיני מרות אסורות. כל היהדות, אומר השומר אמונים, כל היהדות תלויה בדבר הזה שנקרא שמירת הברית. אומר, למה זה נקרא שמירת הברית? אומר, כל דבר קדוש ביהדות נקרא שמירה. שבת, איך אומרים? אתה שבת? מה שבת? שומר שבת? שומר שבת. למה? כי כל מה שביהדות נקרא בלשון שמירה, סימן שזה לא רק אתה שומר, זה סימן שאם אתה שומר, זה שומר עליך. שומר שבת? כן, אשריך, אז השבת שומרת עליך. אתה שומר על העיניים? אז העיניים ישמרו עליך. אתה שומר על הלשון? הלשון ישמור אותך. לא שומר לשון, הרב. אז אתה תראה שאתה תאכל אותה. למה? כי מי שפותח את הלשון, אתה יודע, בסוף אוכל אותה. חיים ומוות באיזה יד? הלשון. כי ישמרה שבת, אל, ישמר עני. מי שומר עליך כל השבוע? שבת. איך אתה יודע? מה זה הכוח של העם היהודי? מאיפה אתה מביא את זה, רבנו? מה זה התורה הקדושה אומרת? עזוב, בינינו, כמה זה חודש? 30 יום. מאיפה אתה מביא את זה? מהלוח שנה, רבנו. נו, טוב. כמה יש בלוח שנה ימים? 30, רבנו. טוב. כמה שבתות יש בחודש? רבנו, רגע, 1, 7, 7, 28, 4, יש 5? עוד 7, 35. לא, לא יכול להיות. יש 3? 21 יום? לא.
אז כמה יש כל חודש? ארבע. אבל מה זה קשור לכוח של השבת, לכוח של השמירה? מה קשור? איזה יום זה שבת? ראשון? שני? שלישי? רביעי? למה לכל יום קוראים בשמו וליום השביעי קוראים שבת? איזה יום? שביעי. אז יום שבת זה ביום שביעי? כן. כמה פעמים יש שבת בחודש? ארבע. כמה זה ארבע כפול שבע? 28 רבנו. כמה זה 28 באותיות? כוח. אתה רוצה כוח כל החודש, כל השנה, כל השבוע? שבת. שמור עליי, הנה עכשיו הוכחתי לך שקל. שמרה שבת? אין לי שמרני. אתה תשמור על הלשון? השם ישמור עליך. הלשון הזאת קוברת, היינו קורח לפני שתי פרשיות. שומר על העיניים? נו, מה זה ייתן לי? אשתך יפה בעיניך? מאוד. התחתנת מאהבה? ברור, זה לא דור של פעם, מתחתנים בכוח, הרב בנימין. לא, השכן, אבא דודה, תתחתנו, אני אומר לך, יהיה בסדר, אבא פה, כאילו לראשונים אבא, אבא פה. היום זה ילד, מתאהב, אוהב, מצחן בעיניי, יש לי בחורה, יש לה בחור זהב, זהב. מה זהב? זה צבע זהב? נוצץ? לא נוצץ כמו המיקרופון מכילה מכבוד תורתכם. אני אומר לה, למה את לא מתחתנת איתו? אני לא נמשכת. אז תקני מגנטים. איזה בחור, לב זהב. מה, לא נמשכת. תגידי לי מה, את כוח המשיכה? את צריכה מגנות? מה היית אומר לבת שלך? אני אגיד לך את האמת, אישה צריכה שימצא חן בעיני הבעלה. וגם בעל צריך שתמצא חן בעיני אשתו. זה בעיה, את צודקת. אבל הוא בחור טוב, בחור זהב. אבל אני לא נמשכת. אתה רואה שהיום אנשים לא מתחתנים גיל אהוב שלי אם אין מציאת חן. אז הם מתחתנים שיש מציאת חן? כן. הם מתחתנים שהם אוהבים ורוצים? הרוב כן. כמעט כולם בדור הזה כן. אז מה קרה שאחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים היא מאוסה בפניו? למה הוא כבר לא מסתפק בעמתוקי שלפני שנייה קרה בערך? מה? אז יש לה קצת קמטים מה שלא היה לפני 10 שנים. גם להלית יש שוקולד מקופלת. סטעים! מה קרה? לא, אני צריך פסק זמן. גם זה שוקולד יטומטום. לא, לא, אתה לא תבין אותי, אני... מה קרה? מצאתי נאה ממנה. בשביל זה עוזבים את האישה. כן, תשמע, אתה יודע, רבנו שהתחתנתי הייתה מקרר יפה, מקרר יין. עכשיו השתבח שמולד אחרי 8 לידות עם מקרר סמסונג 4 דלתות. נהיה לי מחסני חשמל. שמע את כל מה שאתה היום שומע מבחורים, מה אומרים לך? אותו דבר, מאיפה התחיל הפגם? עיניים. הוא לא מסתפק בה. כי הוא ראה משהו אחר טוב בחוץ. מלא היית אומר לי, אישה רעה, אישה לא טובה, אישה לא עושה שום, לא, לא אישה, אישה, אבל גבר. טוב, אנחנו לא בתל אביב, מבין. אבל אנשים היום לא שבעים ונהנים מה שיש להם. למה? כי הם נהיים רעבים למה שיש בחוץ. אם גבר לא היה מסתכל בחוץ, הוא היה נהנה כל החיים ממה שיש לו בבית. אם אישה לא הייתה מסתכלת בחוץ, היא הייתה כל החיים נהנית ממה שיש לה בבית. הוא היה גודל, היה מצטמק, היה הופך לאבוב בים. והיא הייתה מתה עליו יותר מהכל בעולם. מה קרה? הסתכלה בחוץ. הוא הסתכל בחוץ. הוא לא שמר על העיניים. השם לא שמר לו על מה שהיה לו. כי כשאתה מסתכל על משהו בחוץ, ואתה מתעניין במשהו אחר, אתה תקבל אחר. כי לא שמרת על העיניים. כל פעם שאומר לי רבנו, מה, שמירה, שמירה, כל דבר בעולם, שתשמור, ישמור עליך. במיוחד מה שכתוב, שמירה. שמירת הלשון, שמירת העיניים, שמירת שבת, שמירת הברית. רבנו, ומה הברית ישמור עליי? הברית זה הברית שלך עם השם. אתה לא מבין? זה לא עוד איבר בגוף, זה האיבר הראשון שהקדוש ברוך הוא הכניס אותך אליו דרכו. מצווה ראשונה ביהדות שעושה כל אב לבנו,
ברית מילה. איך איך? ברית מילה. לא חיתוך מילה, לא מילה, לא, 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 לא. ברית מילה. שמעת מה אני אומר לך? לא בר, לא חתו, לא. ברית מילה. מה זה ברית מילה? זה ברית עם השם. אם תקרות את הברית הזאת ותפגום בה, אל תחשוב שאני איתך. הרב בנימין, לחצנו יד, יום חמישי בעזרת השם, 9:30 אני מתחיל. 9:30 לא הגעתי. עמדתי במילה שלי? לא. הגעתי בשעה 12:30 בלילה. יהיה פה מישהו? לא. הרב בנימין ניקס עליי? כנראה שבצדק. גם אם יש לו קו זכות עליי, ויש לי סיבה מאוד טובה. נניח והגעתי, מישהו ישמע אותי? לא. למה? נתתי מילה, לא עמדתי במילה שלי. הבאתי לך צ'ק, חזר מחר הצ'ק. אתה לא תקשר אליי מהפעם כועס? מה תגיד לי? איזה יופי שחזר הצ'ק. תודה שחזרת את הצ'ק. אני ממש מודה לך, יקלו לי גם בעקבות זה כמה דברים, ולא הסתדרו לי גם כמה נושאים, וטוב, זה טוב השם, אתה משהו, אתה מה זה חסיד, אתה רבנו בחיה בן פקודה. אומר השם, יש דבר אחד שצריך לשמור עליו, זה על המילה. מילה זה כבוד, מילה זה ברית. לכן הגמרא בן דוד אומרת, אסור להגיד לאדם, להבטיח לו, כי זה נדר. צריך להגיד לו על כל דבר, בלי נדר. אומר השם, יש לנו מילה, אני ואתה. לי ולך יש מילת כבוד. ומה המילה שלנו? זה הברית. אם אתה תפגום, אני הולך. אם אתה תשמור, אני שם איתך לשמור עליך. שבחוג יושב פה צעיר, ומסתכל בשטויות ומתחמם לעבירות, שבחורה חס ושלום מחממת גבר במראה שלה, או באיזה תמונה שלה, או באיזה מעשה שלה, או בקריצת עין, או איזו התנהגות כזו או אחרת, בלתי צנועה. אז תדעו לכם, היא מפילה, ואתם מפילים את עצמכם בנפילה הגדולה ביותר בעולם. וזו הנפילה הקשה מכולם, וזו נפילה שהקדוש ברוך הוא פשוט הולך כאן במטאפורה ועוזב אותך. אתה לא עמדת במילה שלך. יש בינינו ברית. אותי! ביני וביניכם אותי לעולם! זה תפילין, זה שבת, זה ברית מילה. זה על זה אנחנו יודעים, אנחנו לא שומרים על זה. אבל הרב, לא ידעתי, כפרה עליך, לא עליך דיברתי, שזה השיעור פה, שיזמין פה, המזמינים שיזמינו, לבית הספר של הרב בנימין הקדוש. פה השתבח שמולד, במשכן הקדוש הזה. בשביל זה שיעור תורה. לא ידעת? עכשיו אתה יודע. עכשיו אתה יודע. עכשיו יכול להבין למה יש לך בלבולים, תסכולים, תסביכים. בא לי איזה אחד הרב, אני כולי תסביכים. אמרתי לו גם אני. לא, לא, הרב, אל תראו אותי ככה, אני מתוסבך. אמרתי לו, אני לא פחות ממך. אז איך אתה מחייך? אמרתי לו, כי אני את התסביכים שלי, כל יום אני אשתבך שמול העד מתקן. אתה עדיין נופל בפגם שמכניס על תסביכים. איזה פגם, רבנו, אתה לא שומר על הברית. איך אתה יודע? יש לך רוח הקודש, הרב. לא, כפר, אמר לך, אני בריא, שיצאתי פה, ראיתי אותך בטלפון, נוגע באי, באי, באי. מה נראה לך שאני מפגר? שאתה שומר על הברית, תראה שאתה נראה השתבח שמך לעד. אתה נראה שעוד שנייה אתה הולך לאיזה השתבח הבורא. אתה רוצה בלי תסביכים? חיים מתוקים, אומר רבי נחמן ברסלב, בליקוטי מוהר"ן. אתה רוצה חיים של נפש בריאה? אתה רוצה חיים של רוגע ושלווה? קח על עצמך מצווה אחת. שמור על הקדושה. איך הקדושה מתחילה? מהעיניים. עיניים. אחר כך היא מבשלת את הלב, והלב הזה, מה עושה פעולה? מוריד לשכל, השכל מוריד ללב, והלב מוריד לאיבר האחרון, ששם הוא גורם לו לעצר גדול מאוד. עבר קטן לו לאדם, עבר קטן לו לאדם, מרעיבו, סביה, מסביו, רעב. גמרא מה אומרת? יש עבר לאדם, עבר קטן לו לאדם, יש איבר באדם, שאם אתה תריב אותו, אתה תהיה שבע. אבל אם אתה תסביע אותו, אתה תהיה רעב. עכשיו אדם רעב. אוכל. עוד שעה הוא לא רעב, אוכל. עוד שעתיים רעב, אוכל. עוד 3 שעות לא רעב, אוכל. כל היום הוא אוכל.
אוכל, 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 אוכל. חודשים הוא אוכל. שעתיים הוא לא אכל. מה נהיה לו? רעב. כל הזמן היה סבע, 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 אוכל, סבע, סבע, סבע. שעתיים לא אוכל, יש לי קרקורים. קרקוריקו. מרוב שאכלת הרבה ועשית הרבה, אם שעתיים לא יהיה לך, אתה תהיה רעב. אבל אם אתה תריב, אתה תאכל פעם ב... אתה תהיה רגיל לאכול פעם ב... ואתה תאכל פעם ב... וכל פעם שתאכל בקטנה, אתה תהיה שבע, ולא תרגיש רעב. ככה זה גם בדיוק ביצר הרע. אם אתה תרגיל את היצר שלך פעם ב... רק עם אשתך בימים שמותר, אז לא משנה כמה יהיה לך, אפילו מעט, יהיה לך סובע. אבל אם תהיה רגיל כל היום, כל היום, זה, זה, שם, פה, פתאום שעה בלי, אתה תהיה רעב. כי יצר, אתה מאכיל אותו הרבה, מסביע אותו מלא, הוא נהיה רעב. רוצה עוד, מלא. אבל אם אתה מרגיל אותו למעט, קצת, תירגע, זה לא עכשיו, אסור, מה פתאום? אין זמן, לא, לא. תריב אותו, תריב אותו, תריב אותו, מריב אותו, הוא נהיה רעב, הוא כבר מתחיל להתרגל שזה הרעב, זה הנורמלי. אתה טיפה נותן לו, איזה שבע, הוא השתבר כשמול. לכן אומרת הגמרא, וככה כותב הפני שכר, בדרך פיקודיך, הוא כותב, מי שחושב ששמירת הברית זה שמירה לאנשים צדיקים וחסידים, טועה בגדול. שמירת הברית זה לכל יהודי. כי כל יהודי צריך שמירה. הרב, קח אותי לאיזה רב יברך אותי. בעל הרב, מי שברך אבותינו, אברהם, מה לברך אותך? שהשם ישמור עליי בדרכים וזה וזה, ושהשם יצליח אותי ויהיה לי ברכה והצלחה וזה וזה וזה. השם אמן, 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 אמן. אתה יוצא משם, שומעת כפרה עלייך, מה קורה? את לא יודעת איפה הייתי. איפה היית? הייתי אצל הרב פלוני אלמוני, הוא בירך אותי! וואו, וואו, איזה התרגשות. שומעת? איפה את? בבית. מה עושה? חסד קלח. יופי, אני איך שאת... אני מגיע 10 דקות. בשביל זה הרב בירך אותך לטום דום. לא שווה שום ברכה של אף אחד. אם אתה הולך לעשות את העבירה הכי חמורה בתורה, שזה שמירת נגיעה. למה כתוב שמירת נגיעה? כי לפעמים מנגיעה, לא לפעמים, מנגיעה אסורה, קוראים הרבה טעויות. אתה נוגע באישה באיסור, זה נדע. רבנו, מה זה נדע? נדע. מה זה נדע? מנדע אותך. מי? השם. מאיפה אתה יודע? תראה את האותיות נדע. מה האותיות נדע, רבנו? נו, ניו, דה לדי. אתה טועה? אז נו, מה? ני, ני. מה זה ני? ני, זה נוניות. איזה מורה לשון נהיית, קוש קוש. אז איך כותבים ני? לא, ני, אתה צודק. הני זה א' נ' י', אבל נידה זה נ' ד' ה'. אז איפה היוד? היוד הלכה. למה? יוד איזה אותות? איזה אותות יוד? יוד שעות של השם. איפה שיש נידה, השם בורח כפרה עליך. אתה נוגע? אתה נוגע באיסור, עושה באיסור, נידה? יוד בורחת. לכן מסכת נידה, גמרא נידה, נידה כותבים נ' ד' ה', בלי יוד. אין הקדוש ברוך הוא איפה שיש בועלה ונוגעים בנידות. אין השם שם. אין השם. עד כדי כך חמור רבנו. הכי חמור שבתורה. מה באמת? אין הנחות? יש ברמי לוי. מה, אין איזה 2+1, לא יודע, יומיים ככה מותר, יום אחד, לא יודע. בסופר פארם. הנה, אגיד לכם הרב בנימין, כמה פעמים כתוב בשולחן ארוך? כמה כבר כתוב בשולחן ארוך? כמה? תחפשו בכל השולחן ארוך. כמה כתוב להיזהר מדברים מאוד, או מוזכר המילה מאוד. על אחת כמה וכמה, אבן העזר, סימן חף א', מוזכר שם להיזהר בנשים מאוד, מאוד, פעמיים מאוד. כי כל הרגיל בנשים, וכל הנופל בנשים, בסוף נופל בכל החיים שלו. בעולם הזה ובעולם הבא.
בעד אישה ועד כיכר לחם. אתה תבוא למצב שתיפול לזנות, וכל היום תהיה בזנות והריות, אתה תגיע למצב שאתה עוד תתחנן אנשים, תן לי לחמניה ושוקו לשבת. הקדוש ברוך הוא במראה, מה בירך את אברהם? בכל. איזה אותיות זה בכל? מה, מה? בית חף למד. איפה מוזכר שאברהם הקדוש ברוך הוא מברך אותו בכל? באיזה פסוק בתורה? זה אומר הבית שמואל. מה הוא כותב? ברית קראתי לעיניי, ומה את בונן על בתולה. נכון? כתוב, ברית קראתי להיני, ומה את בונן, את בונן על בתולה. מה זה ברית קראתי להיני, להיני? בכל. בכל. גם בכל זה כאילו אומרים שזאת הבת שלו. נכון, נכון, בכל. אברהם, כל מה שהשם בירך אותו, אברהם היה שמור בעיניים, אפילו על, לא מסתכל. על מי מסתכל? שרה. מה אתה עוד מכיר? שרה. כמו אילן, מה אתה מכיר אילן? שרה. איפה אתה הולך? שרה. עם מי קבעת? שרה. מי? שרה. ברית קראתי. אני שומר על הברית שלי דרך מה? עיניים. על ישמעאל מה כתוב? ישמעאל מה כתוב עליו? ידו. בכל ויד כל בו. מה ההבדל בין ישראל לישמעאל באותיות? ישראל וישמעאל. איך איך? אני חוזר, ישראל ישמעאל. לא לא לא, לא קשור לניקוד, מבחינת אותיות צדיק שלי. מם, עין ורש. בישמעאל אין רש, ובישראל אין מם ועין. אמת? הלאה. מם ועין, כמה זה בגימטריה? 110. כמה זה רש בגימטריה? 200. למי אמרנו יש רש? לישראל. למי יש מם ועין של ישמעאל? אז מי יש לו יותר? ישראל יש לו 200, ישמעאל יש לו מם ועין. אמרנו 110 ו-200. 200 פחות 110? 90. איזה עוד זאת 90 בגימטריה? צדיק. ההבדל בין ישמעאל לישראל זה צדיק. כי ישראל קדושים הם. במה הם קדושים? שנשמרים בקדושה, בתארה ובצניעותם. קודש, קודש ישראל זה קודש. אה, גילוש. זה התורה שלנו. אומר רבי נחמן, מי שחולה בעיניים, חולה בראש. אתה חולה בעיניים, יתחילו לך גם מחלות במוח, לאט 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 לאט. מה אתה מדבר שטויות? בוא נראה אותך, תפגום. אתה תראה לאן זה יפיל אותך לבלבולים, לסרטים, אתה תראה, תרגיש בטמן. אתה לב עיוור. בוא נראה אותך, בוא נראה אותך, קושקושון. גיבור, אה? מי הוא הגיבור? הכובש את יצרו. אז חכם אינו בראשו. חכם עיניו בראשו. אם תראה, אם תראה, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, מביא, מה זה חכם עיניו בראשו? מה זה הפירוש הזה? יש הרבה מפרשים על זה. אבל מה הכוונה? חכם עיניו בראשו. מה גילוש? אה? אומר חכם עיניו בראשו, מי ששם את עיניו בראש הפירמידה של השמירה, הוא החכם. מי ששם את עיניו, שזה בכל האיברים הכי גבוהים, יש את האיבר הכי גבוה, זה העיניים.
מי ששם לא רק מבחינת העיניים שהכי גבוה, מבחינת הערך בעולם שעיניים הכי שמורות אצלו, זה חכם. ככה רבותינו מביאים. הזוהר אומר, אם אתה רוצה לראות חולי אצל אדם, תגיד לבוא אליי, תסתכל עליי, אני יודע מה יש לך. אני הייתי לפני שנה אצל רופא עיניים בנתניה. יש אחד שאני מאוד אוהב אותו, בנתניה מוכר נעליים. כן, דרימס, משהו, דן אבידן כפר עליו, אני אוהב אותו, אבא גדולה. הייתי אצלו בנתניה, הוא חבר טוב שלי, איש מאוד יקר לי. ממולו יש רופא עיניים שהוא אופטיקה גם, גם רופא מומחה לעיניים. אתה נכנס אליו, יש לו בקליניקה, תמונה של עין, כל נים ונים וכל סימן בעין הוא יודע מה זה אומר, איפה הוא כואב לך. הכנסתי לו את העין איזה מכונה, אמר לי, יש לך בעיה בברכיים קצת, נכון? אמרתי לו, כן. אומר, נכון, ברך שמאל יותר? אמרתי לו, כן. נכון שאתה בעניין המפסעות, יש לך שם איזה, אמרתי לו, כן, אני קראתי מפסעות שהייתי צעיר. וזה השפיע לי מאז, קיבלתי זריקות, השפיע לי על הברכיים. יש לך קצת כאבי גב תחתונים? אמרתי לו, כן, כן, יש לי, כואב לי מדי פעם. יופי, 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 בסדר, יופי. טוב, אתה צריך משקפיים ככה וככה, אמרתי, תגיד לי, תגיד לי, זאת המשקפיים. אתה רוח הקודש משהו? ואתה, סבא שלי היה קדוש. ואתה, זה הסבא שלי, תסתכל, וואו, אמרתי לו, וואו, וואו, וואו. אבל רוח הקודש אמרתי לו אז, הוא אומר, דבר אחד למדתי מסבא שלי. כל מה שעובר הבן אדם בעולם, רואים לו דרך העיניים. אם תלמד את חוכמת העיניים, גלגל העיניים, הזוהר מביא את זה. יש רבי דניאל פריש, מביאור מתוק מדבש, הוא מביא את הפירוש של הזוהר. הוא מביא על גלגל העיניים, יש קונטרסים, כן, מש מתוק מדבש. בגלגל העיניים, דרך אגב, רואים הכל. עכשיו, חס שלום, אדם חולה, יש ארבע עיניים. אדם עצוב, יש ארבע עיניים. אדם שמח, רואים את העיניים שלו שמחות. חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. הרב בנימין לא מאחל את זה לאף אחד, לאף אחד. חס ושלום, אדם לפני מיטתו, באוספיס עם המחלות, אתה רואה עיניים צהובות, רואים בעיניים, לא עלינו. אדם יש לו צהבת, רואים בעיניים. כל דבר רואים דרך העיניים. רואים פרה אדומה, גם עם הישונים שלנו. נכון. וזה, פוסלים אותו. נכון, אמת. אמת. באמת, ראיתי הרב בן ציון מוצפי מביא על זה, ראיתי, על ה... או אבא של הרב סבא מביא על זה, זה דבר... הכל זה העיניים. הכל זה, הכל מתחיל ונגמר בעיניים. לכן, רבותיי, אני מבקש מכם, בשיעור המתוק הזה איתכם, אני מבקש מכם דבר אחד, שלפחות בשבילו באתי, תשמרו על הזוג הזה. אני מדבר הרבה על הזוג, לאחרונה, על ההורים. המון דיברתי על הזוג הזה, הורים. יש עוד זוג שצריך לשמור עליהם, בשביל עצמנו, לנו. זה זוג עיניים. תשמרו על העיניים האלה. אומר רבי נחמן, פלא, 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 באוצר העירה ראיתי את זה. אומר, כל הסיבה שהעיניים בוכות מצער, זה לתקן את פגם העיניים, שבסוף העיניים מביאים לפגם הבשר. חס ושלום, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. בשר כשר, איך הופכים אותו לכשר? ממליכים. ממליכים אותו. אמת? בשר שחס ושלום הוא לא כשר, בשביל להכשיר אותו חייב מלח. מה עושה המלח? מוציא את הדם מהבשר. שהדם הרי זה הטומאה. מוציא את הנפש, כן, לא נכנס עכשיו לעניינים הלכתיים וסודות. בשביל להוציא מהבשר, עזוב שהשחיטה עברה חלק, והכל מהדרין מן המהדרין, והכל השתבח שמו לעד, לפי הבית יוסף, ולפי השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף. הבשר חלק. שחיטה פיקס, הסכין, הכל פיקס, הכל בדוק, פיקס. עכשיו, מה עושים כדי להכשיר את הבשר? ממליכים, מוציאים ממנו את הבשר, את הדם. אומר רבי נחמן, ככה גם בני אדם. בני אדם חוטאים בבשר שלהם. ברגע שהוא חוטא בבשר שלו, יש לו דם רע, בגלל החטאים.
אומר עכשיו, בגלל שהוא חטא בבשר שלו, והוא אסף חטאים בדם שלו, כדי להכשיר אותו, אני מצייר אותו ומייסר אותו, כי זה יוריד לו מלח מהעיניים. ושזה יוריד לו מלח מהעיניים על הבשר, הוא יכשר. אתה כשר, נולדת כשר, טהור. התחלת לגעת, לראות, לעשות. התחלת לעשות שטויות. מה נהיית? תמה. נתמתם, בם, נהיית תמה. אומר רבי נחמן, מה השם עושה כדי לתאר אותך? הוא לא יכול לשפוך עליך מלח. לא, רבנו, אני חייב המלח, רבנו. לא, מה עם המלח? אומר רבי נחמן, השם יביא לך מלח בטבעיות. איך? דרך העיניים. למה? כי בשביל לתאר לך את הבשר. אבל למה דרך העיניים? כי העיניים התחילו את כל החטאים. אהבת. זה מתוק אתה. בוא תאכל בשר. חס שלום. בוא, נו. סטעים. עושה לך כמו בדוביי. צ'ק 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 צ'ק. מלח ולפזר. תעשה בשר. לא כמו אצלנו, אתה שם סטייק ומצטמק. אצלהם, אתה שם את החזיר ומתנפח. הגויים, הטמאים, זה אתה שם אותו על המנגל, הוא מתנפח. אצלנו הקשרים, אתה שם את הבשר על המנגל, הוא... ענבה. לא, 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 רבנו, בחזיר אני לא אוכל חזיר. מה, נראה לך? מה, רבנו מסתלבט? חיים שלי, אתה לפני שנייה פגמת בעיניים. מה, אתה משווה מה שראיתי למה לאכול בשר? אני אכניס בשר חזיר לגוף? רמב"ם מפורש כפרה עליך. גמרא מפורשת. תראה, מי שחוטא בפגם העיניים, גרוע מחוטא בפגם האוכל חזיר. כמה אם זה האבון? כמה לאווים יש על אכילת חזיר? וכמה לאווים אתה עובר כל שנייה שאתה רואה מה שאסור? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. זה יותר גרוע מחזיר. טוב, רבנו, מה טוב? אני לא אוכל חזיר יותר. תסתכל יותר, יא משוגע. המגלה עמוקות. הרב, המגלה עמוקות כותב. איפה כל הכוח של החזיר? אתם יודעים? החזיר, איפה כל הכוח שלו? באיזה איבר יש לחזיר את הכוח הכי גדול? אה? לא? לא? המגלה עמוקות כותב, הכוח של החזיר הגדול ביותר, כוחו נמצא באיבר שנקרא עין. הוא אומר, תחסה לו את העיניים, גמרת אותו. תן לו סכין בעין, אכל אותה, גמרת אותו. למה? אומר המגלה עמוקות, אדם תמה מרוב שהוא התומה נכנסה בו, אם מחר הוא יהיה בלי עיניים, הוא בא לו למות. לכן אדם, לפני שהוא יגיע למצב הזה, תוציא ממך את החזירות שבך. תוציא ממך את התאווה הזאת של העיניים. תוציא. שחרר את זה ממך מהר, מהר. מהר. אריה מי... מכירים את השיר הזה? אריה או חזיר? תזכירו לי רגע, אני לא זוכר. מי נמר? לא, לא נמר, לא נמר. תזכירו לי כל איך השיר הזה? מי לא יראה, מי איך זה הולך? פנטרה, לא, אני פנטרה, נכון, איך זה הולך? פנטרה, מי ש... תזכיר לי... לא? נו, מה, נו, אני לא יודע, אני לא זוכר את השיר, נו. לא, לא זוכרים מי זה שם כתוב עליו, מי זה מהחיות? פנטרה. פנטרה, אה? אריה! אומר את הגברה, למה אריה? אומר, כי אם תיקח את המילה אריה, מי זה אריה? מלך החיות. אתה תראה אצל האריות שהם לא בוגדים. למה? אריה יש לו את הלוויה שלו.
הוא נאמן הלוויה שלו, ואז הוא גם מביא צימבה. אריה, אם תהפוך את האותיות אריה, תקבל יראה. למי שיש יראה, הוא אריה, ואריה הוא מלך החיות. גם מי שיש לו יראה ויש לו עיניים, הוא נקי בעיניים, כי יראה זה אותיות גם ראייה. מי שראייתו נקייה, הוא מלך הבני אדם, הוא מלך בעולם. תשמרו על זה. אומר הרב המגלה המקורות, אם העיניים של האדם מופקרות, הוא אדם מופקר. הכל מופקר. שמרו על האיבר הזה. שמרו על העיניים, שהעיניים האלה ישמרו עליכם. והקדוש ברוך הוא יטיב איתכם. זה היה שיעור מתוק. זה היה שיעור שיכול לעשות מתוק לכולנו. אולי עכשיו יש לך קצת מר. רוצה להוסיף דבש, קצת סוכר בתה שלך? רוצה להוסיף קצת טעם טוב לחיים שלך? תזכור את השיעור הזה. אתה רוצה להמתיק את החיים? שמור על העיניים, שהם ישמרו לך על כל החיים, על הבריאות, על הנפש, על השמחה, על העירה, על האחווה, על השלום, על השלום בית, על השיער, על הכל. כי הכל מתחיל בעיניים. כמה אני צועק את זה לבחורי ישיבות היום, שאני הולך לישיבות קטנות, לצערי, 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 הרב בנימין. לצערי, הנגע הרע הזה, החולה הרעה הזאת נכנסה היום לכל בית באתר. המראות האלה. אני אקל בעיני אנשים, אני מתחנן לבחורי ישיבה, אני לפעמים באים אליי, ראשי ישיבות, קטנות, גדולות. השם זיכה אותי, השתבח שמו לעד, אני אומר להם, למי שאין פה עריבות בתורה, תבדקו כמה הקדושה שלו פגומה. מי שפותח ספר ולא מבין מה הוא קורא ולא בא לו לקרוא, תבדוק כמה הקדושה שלך ירדה. לא יכול להיות שאתה לא אוהב את זה. לא יכול להיות שאתה לא משך לזה, לא יכול להיות. אם זה קורה לך, זה מסיבה אחת. התחלת להיות פגום. מה, אני פגום הרב? אתה לא פגום. אבל אתה מריז את הפגם הזה של הקדושה לתוך הנפש, לתוך הגוף, לתוך הנשמה. וברגע שה... זה כמו מאזניים בחיים, גילוש. אתה שם משקל כבד, איפה שריק עולה. אתה מוריד את המשקל, הוא מתאזן, אתה שם בצד השני, עכשיו צד שני עולה. תזכור, אם אתה תכניס הרבה קדושה, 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 כל היצרים, כל השריטות, יעלמו. אם אתה תוריד מהקדושה, תוריד, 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 מי יקבל משקל? אטומה. ואם אטומה תקבל משקל כבד, הקדושה תעלה. בחיים זה ברוך המבדיל בין קודש לחול. שלושה מנוחלי העולם הבאים, גמרא בפסחים קי"ג, אומרת הגמרא מי הם? אחד מהם זה המבדיל במוצאי שבתות על היין. למה? אומר כי הרבה עושים. סברי מרלן, נחיים, ברור גפן, יום השישים יחול השמיים והארץ, וכל צבעם. איזה קידוש, אה? איך אני עושה את הקידוש, אה? אה, איזה שירים, שלום עליכם, ואחרי 20 דקות, לא להפריע לאבא, יש ריאל ברצלונה. אה, תביא לי את הרפואי שלי. מתוק אתה, אתה צריך תרופות, אתה צריך לרוץ לקיר בטון בלי לראות מה אתה עושה. אתה חייב עם עיניים סגורות לרוץ לקיר בטון 30 סנטים של ממד של השבק. אבל לרוץ ספרינט. למה המבדיל על היין במוצאי שבתות? למה? כי לא חוכמה לקדש, חוכמה להבדיל בין קדוש לטמא. שאם אתה תעשה גם קודש וחול, אתה תיפול. אבל אם תתרכז רק בקודש, החול ייפול. ושתיפול לחול, תיפול קדוש. יש
אילנים שיעור כזה עושה פדיחה ולא מצולם, אתה מקבל מטען מבית עוזיאל, תקשיב לי. רימון לבית. זה שיעור יציל חיים בעזרת השם. הרב בנימין, איך היה השיעור? יש לנו... יש לנו גיבוי. כן, משתבח שם עולה. משתבח עבור. תראו, אני 55 דקות איתכם פה. עוד 5 דקות, שעה. אני אומר לכם, זו הייתה השעה הכי מהירה שעברה לי, הכי מתוקה, עם חידושים ופלפולים, ואני אומר לכם, לא, אני לא חנפן. מי שבקראתי, אני לא מתחנף. כל זה, כי המקום הזה קדוש, והרב פה, הרב בנימין, שמגיע לו תודה רבה, שמערך אותנו פה, מגיע לו תודה רבה מכולנו, זה בזכות הרב, השתבח שם עולם. דור שבא בו משיח, אנשים לא מאירים פנים אחד לשני, דור של חוץ פייזגה, של אמת נהדרת, של חוכמת סופרים תשרח, של אין ערך לתורה, ושעדיין נשארו אנשים שמעריכים בני תורה, שיש כבוד בין אנשים, אני קטן שבקטנים, שהרב בנימין ככה מערך אותי, שומע את השיעור שלי, מה אני יכול לבקש ממי שאמר והיה עולם? מה אני יכול לבקש מאנשים כמוכם מתוקים שביקשו אני לא להגיד את זה בכל רם, אז אני רק רוצה להגיד לכם שאני מאחל למזמיני הערב ותורמי הערב ותומכי הארגון שלנו ואלה שהזמינו אותי, שהשמות הם, ואני אגיד את זה בשקט, שקדוש ברוך הוא יזכה אותם לפרי בטן בעזרת השם, עוד השנה אמן, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן להם שמחה וססון בבית, שיהיה להם קצת בלגן בבית, קצת רעש של, קצת הרבה רעש של ילדים בן פרד יוסף, וגם בעזרת השם, שיהיה להם שלום בית אדיר, הצלחה, שימשיכו להחזיק בתורה, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. שיהיה להם הצלחה, ברכה, ושימשיכו להחזיק בתורה, וגם שיהיה להם בעזרת השם אושר ואושר ולרפואת מאור בן ג'מיל יהיה לו רפואה וחיים אמן והצלחה ברכה ופרנסה בריאות איתנה בן זכר אושר ואושר ולרפואת יוסף נתן בן עונשה הקדוש ברוך הוא ירפא אותו רפואה וחיים אמן ואמן, והקדוש ברוך הוא יברך את מזמיני הערב, תורמי ותומכי הערב, שאני אוהב אותם מאהבה גדולה, ואת הרב בנימין הקדוש המתוק, האיש באמת, שמעתי ככה שמדבר איתכם על, על הניסיונות, ונפל תקום, אני אמרתי, אם אני אכנס, הוא יעצור את השיעור שלו. והאמת, עמדתי בצד בכוונה, עמדתי, הייתי כבר איזה 10 דקות לפני, רבע שעה לפני, עמדתי, הסתכלתי, עשיתי סיבובים ככה, אמרתי שהוא לא יראה אותי, בסוף מישהו בא, אמרתי לו שלום, ברק היה, אמרתי לו שלום, אז התקרבתי. והוא הפסיק והיה לי צער, התחזקתי, אני בטוח שגם אתם. אני בטוח שגם אתם. בית עוזיאל, שיהיה לנו שבת שלום. בשורות טובות, ישועות ונחמות. ושהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, בזכות שנשמור על עצמנו. איך שומרים? לפחות בשיעור הזה למדנו. שמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת הלשון, שמירת הקודש. והקדוש ברוך הוא יקדש אותנו לחיים טובים, ונצא לחיים טובים ושלום אמן ואמן. קהל קדוש, 3 דברים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית עוזיאל או לכל מקום שהוא צופה בשיעור, לבית, לבית כנסת, לכל מקום שרוצה, להזמנת שיעור 052-977-1033 להזמנת שיעור. אני אחזור 052-977-1033. מי שרוצה דבר שני לדעת, מתי יש פה שיעורים אצלכם, איפה שאתם גרים, בכל עיר, יישוב, מקום, רוצים לדעת מתי יש שיעור, יום לפני או באותו יום, קבלו עדכון מאיתנו. המספר לעדכונים, כדי להיות מעודכנים תמיד, המספר הוא 050-63-222-63. קהל קדוש, דבר שלישי ואחרון, אוהב אתכם. תודה שהייתם. תודה שנשארתם, ושהייתם גברים, להישאר לשמוע. ברוכים תהיו, יא גברים. למה היו פה איזה 2 שפנים שיצאו רבינו? השתבח הבורא. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צריך. ולפיכך בן תורה ומצווה שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.